יום אחד שמעתי מהתרת ראשון הרב עובדיה עליו השלום, שהוא סיפר סיפור מסמר, ממש סימר את שיער ראשי. תארו לעצמכם מה זה הרמב״ם. סיפר הרב עובדיה שהיה פרופסור אחד, הוא הזכיר את השם שלו, אני לא זוכר, באוניברסיטה העברית בירושלים, שעשה עבודת מחקר, ממש פרויקט חיים עשה, קרוב ל-30 שנה, עבודה של פרופסור באוניברסיטה, מחקר על נחשים. איך נראה הנחש? תנאי הגדילה שלו? מה חלילה חזה שלו? הסכנות שלו? אם חלילה הוא התקיף, איך מגנים? חס ושלום, חס ושלום, אם היה תקלה והוא הקיש, איך אפשר להציל? זה מחקרים של הצלת חיי אדם, זה לא משחק. חיילים, בשטח, כל מיני סיטואציות, זה שמשמור. הוא הגיע לאיזה 80 סוגי נחשים ב-30 שנה, שהוא הגיע למצב שהוא הצליח ממש לצייר אותם, לצלם אותם ולהביא ממש את התיאור הכי מדויק שאפשר. 30 שנה של עבודה, זה פרויקט חיים, ממש פרויקט חיים. על איזה 80 נחשים באיזה 8 אופרציות. נגיד תנאי גדילה שלו והסכנות והגנה וכל מיני מצבים. אחרי 30 שנה הוא מטייל בספריות של האוניברסיטה, פתאום העין שלו צד איזה ספר עבה, עתיק יומין. פותח אותו, רואה צורה של נחש, נחש, זה בדיוק כל נושא שאני חי אותו. התחיל להפור דף, להפור דף, עוד דף, עוד דף, עוד דף, נפל משבר, משבר של החיים שלו. מגלה ספר שיש בו מעל 300 סוגי נחשים, עם איזה 30 אופרציות. מי כתב אותו? הרמב״ם. ממש שלא עשיתי ב-30 שנה, הנה מוכן, עתק הדבק. לא היה סוף לחוכמה של האיש הקדוש הזה.